סיטואציה, נכון עכשיו, אחרי שלושה ימים, אני חושב שישראל לא מוגדרת שם. כלומר, מערכת כיפת ברזל נותנת הגנה מצוינת. בסך הכל יש אספקט פסיכולוגי, אבל לא מעבר לזה. לעומת זה, בעזה מורכבת, החמאס נפגע, יש לו קשיים גדולים. מעבר לדיווח הזה, הנפגעים ככל הנראה בבאר שבע,
אין לנו כרגע דיווחים על נפגעים נוספים, אבל מטח כבד יחסית, 20 רקטות שנורו גם לאזור באר שבע, דימונה, ערד ומצפה רמון יוני. מטח כבד יחסית למה שאני בימים האחרונים, 20 רקטות לכיוון פי רחב, שדפק מטח כבד ביחס לנמצא הגנת היצור. כן, זה נכון. צריך להגיד שמהלך היום הזה היו 130 שיגורים עד הרגע הזה שאנחנו מדברים, ולכמעט 30 יירוטים מוצלחים, גם בגוזדן, גם בירושלים. אבל המאמץ הזה של חמאס הוא לנסות ולאתגר את מערכת כיפת ברזל במסכים שונים, במתארים שונים. צריך להגיד שתוך כדי תנועה עושים המהנדסים של חברת רפאל תיקונים במערכות האלה כדי לשפר את יכולת היירוט שלהם ויכולת הכיסוי של השטח, וזה בעצם מלחמת מוחות בין אנשי המערב הרקטי של חמאס לבין אנשי מערכת כיפת ברזל ורפאל. ונגיד עכשיו, יוניב, שאנחנו מדברים איתכם, אז דיווח ראשוני באמת על מספר נפגעים. אני מתחבר על זה בשיחה, אנחנו רוצים לעשות את הטלפון הזה לדיון למנכ"ל מד"א, אנחנו חושבים על נפגעים שם בבאר שבע, אם אתה יכול לומר לנו מה קרה, אני יודע. אנחנו נמצאים לפעמים מהילדים מנכ"ל מד"א, אם אתה יכול לקבל נפגעים מאחת הנפילות בבאר שבע. הלו. אני בואו שומע אותנו? שומע, כן. אנחנו מבקשים לנו את הדברת מתחום של נפגעים מפילה בבאר שבע, אחרי כך בבאר שבע או איתו? לא, לא, הדיווחים שאנחנו מקבלים, אנחנו מקבלים על פגיעה, יציאה, תוכל נראה גם בתוך בית.